אומר הרב שידה, הקדוש ברוך הוא נתן לנו פה לדבר, כוח, ויהיה אדם לנפש חיה לרוח ממללה, נתן לנו כוח ללכת, כך אנחנו לעשות, באותו כוח שהקדוש ברוך הוא נותן לנו, כוח הדיבור, אנחנו נדבר לשון הרע ולחילות, אשר אמרו לשוננו נגביר שפתנו איתנו, באותו כוח שהשם נותן לך, אתה תעשה נגד כמו אותו אדם? יקרא מזמור תהילים ברחוב, יקרא לטהר את האווירה. כל האומר אשרי יושבי ביתך בכל יום מבטח לו שהוא בן העולם הבא. מה יש באשרי יושבי ביתך? האם זה פירוש שיש שם א' ב', אלפא ביתא? אז נאמר אנחנו את אשרי תמימי דרך, יש שם 8 פעמים אלפא ביתא, ונזכר 8 פעמים עולם הבא. אז הגמרא אומרת, מפני שיש בו פותח את ידיך ומצביע לכל חי רצון. פותח את ידיך ומצביע לכל חי רצון, אז מה כל כך האשרי שבפתח הזה חשוב מאוד? אומר רבי יונה גרונדי, רבי יונה החסיד, רוב העבירות שאדם לא מאמין פותח את ידיך ומצביע לכל חי רצון. לא כתוב פותח את ידיך ומצביע לכל חי פרנסה, אלא רצון. הקדוש ברוך הוא נותן כבוד, הקדוש ברוך הוא נותן פרנסה, חן וכבוד ייתן השם להולכים בתמים. אם אתה מאמין שהקדוש ברוך הוא נתן לאותו אדם חן, אם אתה מאמין שהקדוש ברוך הוא נתן לאותו אדם כבוד, מה לך לקנות? מה לך לדבר לשון הרע ולחילות? רבותיי, פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון, זה אדם ששמח בחלקו. האדם בעינים גשמיים ישמח בחלקו, אבל בענייני תורה, בענייני מצוות, צריך אדם לשאוף להגיע מתי יגיעו מעשי לידי מעשי אבותי אברהם יצחק, למעלה יותר, להגיע למעלה יותר. אנחנו היום צריך להרבות תורה, אנחנו היום צריכים להרבות בני ישיבות, אנחנו היום צריכים לדעת שהאוויר של העולם, האוויר של ארץ ישראל הוא קדוש, והאוויר של ארץ ישראל יישאר קדוש אם ילמדו תורה.